שבת שלום לכולם וברוכים הבאים לאספה של הקהילה המשיחית בירושלים. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד, ואנחנו אמנם לצערנו לא יכולים לשבת ביחד, אבל אני בטוח שהמרחק הוא לא מה שמפריד אותנו, המשיח גדול יותר מהמרחק בינינו. אנחנו נפתח את האספה בקריאה משחרית לשבת ונכין את ליבותינו לפגוש את מלך המשיח. זו הסיבה שבאנו לפה, לא באנו לאיזשהו מפגש חברים, אלא באנו להלל ולשבח את משיח ישראל. התגדל והתקדש שמו הגדול, ותמלוך מלכותו ויצמיח ישועתו ויקרב את משיחו את ישוע מלכנו בחייכם ובימיכם ובחייהם של כל בית ישראל במהרה ובזמן קרוב, ואמרו אמן. יהי שמו הגדול מבורך של ישוע מלכנו לעולם ולעולמי עולמים, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנסה ויתהדר ויתהלה ויתהלל שמו של הקדוש ברוך הוא, למעלה מכל הברכות והשירות והתשבחות והנחמות שאנו אומרים בעולם, ואמרו אמן. ואתם מוזמנים להגיד בבית אמן, והמעטים שכאן גם כן. יהי שלום רב מן השמיים וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ויברו אמן. המשיח ישוע לימד את התלמידים להתפלל, ואנחנו רוצים להתפלל את התפילה שהוא לימד אותם. אבינו שבשמיים, יתקדש שמך, תבוא מלכותך, יעשה רצונך כמו בשמיים כן בארץ. את לחם חוקנו תן לנו היום, וסלח לנו את חטאותינו כאשר סלחנו גם אנחנו לחייבנו. ואנחנו מאמינים שהסליחה הזאת היא אפשרית רק בקורבנו הנצחי של המשיח ישוע. אל תביאנו לידי ניסיון, כי אם חלצנו מן הרע. וזו התפילה של כל אחד ואחד מאיתנו, שאלוהים יחלץ אותנו מן הרע, הרע שסובב אותנו. כי לך, לך הממלכה והגבורה והתפארת לעולמי עולמים. אמן. ברוך שאמר והיה העולם, ברוך הוא. ברוך עושה בראשית, ברוך אומר ועושה, ברוך גוזר ומקיים, ברוך מרחם על הארץ, ברוך מרחם על הבריות, ברוך משלם שכר טוב ליראיו, ברוך חי לעד וקיים לנצח, ברוך פודה ומציל, ברוך שמו של ישוע אדוננו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, האל האב הרחמן המהולל בפי עמו, משובח ומפואר בלשון חסידה ועבדיו, ובשירי דוד עבדך נעללך אדוני אלוהינו, ובשבחות ובזמירות נגדלך ונשבחך ונפארך, ונזכיר את שמך ישוע מלכנו מלך משובח ומפואר עדי עד שמו הגדול. ברוך אתה אדוני מהולל בתשבחות. הודו לאדוני, וזה מה שבאנו לעשות כאן הבוקר, הודו לאדוני, קירו בשמו, בשמו של ישוע המשיח. הודיעו בעמים עלילותיו, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו, התהללו בשם קודשו, ישמח לב מבקשי אדוני, דרשו אדוני ועוזו, בקשו פניו תמיד, זכרו נפלאותיו אשר עשה, מופתותיו ומשפטי פיו, זרע ישראל עבדו, בני יעקב בחיריו, הוא אדוני אלוהינו בכל הארץ משפטיו, אמן. זכרו לעולם בריתו, אחים ואחיות, וזה מה שצריך לעודד אותנו, כאשר אנחנו זוכרים את ברית האלוהים, והברית הזאת היא עדיין תקפה ועדיין קיימת, והאלוהים נאמן לבריתות שלו. זכרו לעולם בריתו, דבר ציווה לאלף דור, אשר קראת את אברהם ושבועתו ליצחק, ויעמידיה ליעקב לחוק, לישראל ברית עולם, לאמור לך אתן ארץ כנען, חבל נחלתכם, ביותכם מיתי מספר, כמעט וגירים בה. והתהלכו מגוי אל גוי ומממלכה אל עם אחר, לא הניח לאיש לעושקם, ויוכח עליהם מלכים, אל תיגעו במשיחי ובנביאי אל תיראו. שירו לאדוני כל הארץ, בשרו מיום אל יום ישועתו, ספרו בגויים את כבודו, בכל העמים נפלאותיו, כי גדול אדוני הוא מעולל מאוד, ונורא הוא על כל אלוהים, כי כל אלוהי העמים אלילים, ואדוני שמיים עשה. הוד והדר לפניו, עוז וחדווה במקומו. הבו לאדוני משפחות עמים, הבו לאדוני כבוד ועוז,
הבו לאדוני כבוד של שמו של ישוע משיחנו. שאו מנחה ובואו לפניו, השתחוו לאדוני בהתראת קודש, וזה מה שבאנו הבוקר לעשות, אחים ואחיות, להשתחוות לאדוני בהתראת קודש. חילו מלפניו כל הארץ, אף תיקון תבל בל תימות, ישמחו השמיים ותגל לארץ, ויאמרו בגויים אדוני מלך, ירם הים ומלואו, יעלוץ השדה וכל אשר בו, אז ירננו עצי היער מלפני אדוני, כי בא לשפוט את הארץ. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. ואמרו, הושיענו אלוהי אישנו, וקבצנו ויצלנו מן הגויים, להודות לשם קודשך, להשתבח בתהילתך. ברוך אדוני אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם. ואמרו כל העם, אמן והלל אדוני. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לאדום רגליו. למה? כי קדוש הוא. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. למה? כי קדוש אדוני אלוהינו. אבל למרות שהוא קדוש, נאמר לנו כאן, והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית, וירבה להשיב אפו ולא יאיר כל חמתו. כי אתה אדוני לא תחלה רחמך ממני, חסדיך ועמיתיך תמיד תמיד ינצרוני. זכור רחמך אדוני וחסדיך, כי מעולם אמה. תנו עוז לאלוהים על ישראל גאוותו, ועוזו בשחקים. נורא אלוהים עם מקדשך אל ישראל, הוא נותן עוז ותעצומות לעם. ברוך אלוהים אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע. ינשא שופט הארץ השב דמול על גאים, לאדוני הישועה על עמך ברכתך סלע. אדוני צבאות עמנו משגב לנו אלוהי יעקב סלע. אדוני צבאות אשרי אדם בוטח בך. אחים ואחיות, הכתוב אומר לנו אשרי האדם, אשרי כל אחד ואחד שצופה בנו הבוקר, אשרי כל אחד שיושב כאן הבוקר איתנו, למרות שאנחנו מעטים, אשרי האדם הבוטח בך באדוני. אדוני הושיע, המלך יעננו ביום קוראנו. הושיע את עמך וברך את נחלתך, וראה מונסה מד עולם. נפשנו חיכתה לאדוני, עזרנו ומגננו הוא. כי בו, במשיח ישוע, ישמח ליבנו, כי בשם קודשו בטחנו. יהי חסדיך וישועתך תיתן לנו. קומה עזרת לנו. ובדנו למען חסדיך, ובדנו למען ישוע, משיח צדקנו. למנצח מזמור לדוד. השמיים מספרים כבוד אל, ומעשה ידיו מגיד הרקיע. יום ליום יביע עומר, ולילה לילה יחווה דעת. אין עומר ואין דברים בלי נשמע קולם. בכל הארץ יצא קבם, ובקצה תבל מלאם. לשמש שם אוהל בהם. והוא המשיח ישוע כחתן יוצא מחופתו, יסיס כגיבור לרוץ אורח. מקצה השמיים מוצאו ותקופתו על קצותם, ואין נסתר מחמתו. אחים ואחיות, תורת אדוני תמימה, משיבת נפש. עדות אדוני נאמנה, מחכימת פתי. פקודי אדוני ישרים, מסמכי לב. מצוות אדוני ברא, מאירת עיניים. עירת אדוני תאורה עומדת לעד. משפטי אדוני אמת צדקו יחדיו. הנחמדים מזהב ומפז רב, ומתוקים מדבש ונופת צופים, גם עבדך נזהר בהם בשומריו עקב רב. שגיאות מי יבין ומנסתרות נקני, גם מזדים חסוך עבדך. אל ימשלו בי אז איתם, וניקיתי מפשע רב. יהיו לרצון אמרי פי, והיגיון ליבי לפניך צורי וגואלי. לדוד בשנותו תעמו לפני אבי מלך, ויגרשהו וילך. אברכה את אדוני בכל עת, תמיד תהילתו בפי. באדוני תתהלל נפשי, ישמעו ענבים וישמחו, גדלו לאדוני איתי ונרוממה שמו יחדיו. דרשתי את אדוני והענני, ומכל מגורותיי צילני. הביטו אליו ונערו מפניהם, אל יכפרו. זה אני קרא, ואדוני שמע, ומכל צרותם הושיעו. חונה מלאך אדוני סביב ליראיו ויחלצם. תאמו אחים ואחיות, תאמו וראו, כי טוב אדוני. אשרי הגבר יחסה בו, יראו את אדוני קדושיו, כי אין מחסור ליראיו.
כפירים רשו ורעבו ודורשי אדוני לא יחסרו כל טוב. אחים ואחיות, אני חוזר על הפסוק הזה, כפירים רשו ורעבו ודורשי אדוני, תקשיבו טוב, דורשי אדוני לא יחסרו כל טוב. לכו בנים שימו לי, יראת אדוני על עמדכם. מי האיש החפץ טוב, אוהב ימים לראות טוב. נצור לשונך מרע ושפתיך מדבר מרמה. סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורדפהו. עיני אדוני אל צדיקים ואוזנם ואוזניו אל שבתם. פני אדוני בעושה רע להחריט מארץ זכרם. צעקו ואדוני שמע, מכל צרותם מצילם. אחים ואחיות, אנחנו מאמינים לדברים האלה? צעקו ואדוני שמע, ומכל צרותם מצילם. כמובן הוא מדבר על אלה שנכנסו תחת ברית המשיח, אלה ששמו ביטחונם במשיח ישראל. קרוב אדוני לנשברי לב, ואת דקי רוח יושיע. רבות רעות צדיק, ומכולם יצילנו אדוני. שומר כל עצמותיו, אחת מהנה לא נשברה. תמוטט רשע, רעה ושונאי צדיק ישמו. פודה אדוני נפש עבדה, ולא ישמו כל החוסים בו. אמן. ואנחנו נקרא את מזמור שיר ליום השבת. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בכינור, כי שמחתני אדוני בפועליך, במעשה ידיך הרנן. מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. איש בער לא ידע וכסיל לא יבין זאת, בפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי עם, אבן, סליחה, להשמידם עדי עד. ואתה מרום לעולם אדוני, כי הנה אויביך אדוני, כי הנה אויביך יובדו, התפרדו כל פועלי אבן, ותרם כרעים קרני, בלותי בשמן רענן, ותבט עיניי בשוריי, בקמים עליי מרעים תשמן האוזני. צדיק, אחים ואחיות, צדיק, זה לא מי שעשה מעשה כזה או אחר, אלא זה מי שהאלוהים הצדיק אותו, כי אנחנו יודעים על פי דבר אדוני שאין צדיק. אין גם אחד, אחים ואחיות. צדיק, התמר יפרח, כארז בלבנון יסגה, שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפרחו, עוד ינובון בסבא, דשנים ורעננים יהיו, להגיד כי ישר אדוני, צורי ולא אבלת בו. יהי כבוד אדוני לעולם, ישמח אדוני במעשיו, יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד העולם, ממזרח שמש עד מבואו, מעולל שם אדוני, רם על כל הגויים, על השמיים כבודו. אדוני שמך לעולם, אדוני זכרך לדור ודור, אדוני בשמיים הכין כיסו, מלכותו בכל משלם. ישמחו השמיים ותגל לארץ ויאמרו בגויים, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. עבדו גויים מארצו, אדוני הפיר הצד גויים, הניע מחשבות עמים, רבות מחשבות בלב איש, והצד אדוני, אחים ואחיות, הצד אדוני היא תקום, הצד אדוני לעולם תעמוד, אחים ואחיות, מחשבות ליבו לדור ודור, כי הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד, כי בחר אדוני בציון, היווה למושב לו, כי יעקב בחר לו אדוני, ישראל לסגולתו. ואז הפסוק המעודד, הפסוק שצריך לעודד אותנו הבוקר, כי לא יתוש אדוני עמו, ונחלתו לא יעזוב. והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית, וירבה להשיב אפו ולא יאיר כל החמתו. אדוני הושיע, המלך ישוע יעננו ביום קראנו. אמן ואמן. שבת שלום וברוכים הבאים שוב לקהילה המשיחית ברחוב הנביאים. השבת היא השבת הראשונה לפי הלוח הלועזי, ואני רוצה לברך את כל מי שמצטרף וצופה בנו הבוקר בשנה אזרחית מבורכת, שנת בריאות, ואני תפילה שהמגפה תסור מן הארץ, שתהיה לנו שנה של פרנסה טובה ושנה של הרבה הרבה ברכות, סליחה. אז שוב ברוכים הבאים לקהילה המשיחית, אנחנו נתפלל ואחר כך נעבור לזמן של הלל. אבא שבשמיים, אדוני אלוהים, אנחנו באים לפניך ומודים לך. מודים לך על כל הניסים והנפלאות שעשית לנו בשנה שעברה, למרות שהיא הייתה שנה לא פשוטה, שנה מורכבת, שנה של חולי ושל פרנסה קשה, אבא.
אבל בכל זאת, אלוהים שבשמיים, אנחנו מודים לך על הנאמנות שלך, על ההבטחות שלך, על כך ששמרת עלינו ודאגת לנו. אבא, ברך אותנו הבוקר, דבר אלינו. תפעל בקרבנו, אלוהים שבשמיים. קבל את ההלל שלנו כקטורת, כריח ניחוח לפניך, אלוהים שבשמיים. ברך אותנו הבוקר בשם ישוע. אמן. שוב, שבת שלום, אנחנו נעבור להלל את אלוהי ישראל הבוקר. בואו נהלל. תמיד. אמן.
רק אתה ראוי, כי רק אתה ראוי לתהילותיי. כי רק אתה ראוי, כי רק אתה ראוי, כי רק אתה ראוי לתהילותיי. רק אתה ראוי, רק אתה ראוי, רק אתה ראוי לתהילותיי. עם כל הנשמה, עם כל הנשמה, תהיה עליה, אני רק אותך, ועם כל צעקה, המומם בשמחה.
טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך ותהילתך בלילות. אנחנו, כפי שכולנו יודעים, אנחנו עוסקים בפרשת ויחי, פרשה נפלאה, פרשה מבטאת את נבואות המשיח, הודות ביאתו של המשיח, ואני רוצה להזמין את אחינו אורי לומר כמה מילים על פרשת השבוע. בבקשה אורי. שבת שלום. פרשת ויחי, י' ח' בטבת התשפ"א, 5781, ושנה אזרחית חדשה וטובה, שבאמת תהיה הרבה יותר טובה משנת 2020, באמת בתקווה. הפרשה הזאת, פרשת ויחי, הפרשה שחותמת את חומש בראשית, למעשה היא גם חותמת את האבות, את אברהם, יצחק ויעקב, הוא האחרון באמת שהולך לעולמו. היא סוגרת את עיניו של יעקב, אבל גם של יוסף. וכל זה מתרחש לפני כ-3,500 שנה. ומה שמעניין באמת, שכמעט ברמיזה מסוימת, גם יוסף נכלל במורשת אבות אלה, כאחד שגם מסיים בספר בראשית את דרכו, ובאמת יוסף מזכיר לנו בדרכיו את דרך האבות, שהיה באמת בן למופת. וכך נסגרת באמת, נסגר ספר בראשית, ונסגרים באמת סיפורי האבות. ולראיה באמת, בשבוע הבא אנחנו מתחילים את פרשת שמות, חומש חדש, שכתוב ואלה שמות בני ישראל, שמהשמות האלה אנחנו ממשיכים עם הבנים. למרות שמורשת האבות נשארת חזקה עד ימינו. אז נקרא באמת מתחילת הפרשה, בראשית פרק ממ"ז, פסוק כ"ח, נקרא עד פסוק עד ממתת, עד פרק ממתת למעשה. אז לפני שאני אקרא, נברך. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אז שוב בראשית פרק ממ"ז, מפסוק כ"ח עד סוף פרק ממ"ח. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 ומעט שנה. ויקרבו ימי ישראל למות, ויקרא לבנו יוסף, ויאמר לו, אם נא מצאתי חן בעיניך, שים נא ידך תחת ירכי, ועשית עמדי חסד ואמת. אל נא תקברני במצרים. ושכבתי עם אבותיי, ונשאתני ממצרים, וקברתני בקבורתם. ויאמר, אנוכי אעשה כדברך. ויאמר, הישבע לי, וישבע לו, וישתחו ישראל על ראש המיטה. פרק ממ"ח. ויהי אחרי הדברים האלה, ויאמר ליוסף, הנה אביך חולה,
ויקח את שני בניו עמו, את מנשה ואת אפרים. ויגל ליעקב ויאמר הנך, הנה בנך יוסף בא אליך, והתחזק ישראל וישב על המיטה. ויאמר יעקב אל יוסף, אל שדי נראה אליי בלוז, בארץ כנען, ויברך אותי. ויאמר אליי, הנני מפריך והרביתיך ונתתיך לקהל עמים, ונתתי את הארץ הזאת לזרעך אחריך אחוזת עולם. ואתה, שני בניך הנולדים לך בארץ מצרים, עד בואי אליך מצרימה, לי הם אפרים ומנשה, כראובן ושמעון יהיו לי. ומולדתך אשר הולדת אחריהם, לך יהיו על שם אחיהם, יקראו בנחלתם. ואני בבואי מפדן, מתה עליי רחל בארץ כנען, בדרך, בעוד כברת דרך, לבוא אפרתה ואקברה שם, בדרך אפרת הוא בית לחם. וירא ישראל לבני יוסף, ויאמר, מי אלה? ויאמר יוסף אל אביו, בני הם אשר נתן לי אלוהים בזה, ויאמר, קחם נא אליי ואברכם. ועיני ישראל כבדו מזוקן, לא יוכל לראות, ויגש אותם אליו, וישק להם, ויחבק להם. ויאמר ישראל אל יוסף, ראה פניך לא פיללתי, והנה הראה אותי אלוהים גם את זרעך. ויוצא יוסף אותם מעם ברכיו, וישתחו לאפיו ארצה. ויקח יוסף את שניהם, את אפרים ממינו, משמאל ישראל, ואת מנשה בשמאלו מימין ישראל, ויגש אליו. וישלח ישראל את ימינו, וישת על ראש אפרים, והוא הצעיר, ואת שמאלו על ראש מנשה, סיכל את ידיו, כי הוא מנשה הבכור. ויברך את יוסף ויאמר האלוהים, האלוהים אשר התהלכו אבותיי לפניו, אברהם ויצחק, האלוהים הרואה אותי מעודי עד היום הזה, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים ויקרא בהם שמי, בשם אבותיי אברהם ויצחק, וידגו לרוב בקרב הארץ. וירא יוסף כי יסיט אביו יד ימינו על ראש אפרים, וירא בעיניו, ויתמוך יד אביו להסיר אותה מעל ראש אפרים על ראש מנשה. ויאמר יוסף אל אביו, לא כן אבי, כי זה הבכור, שים ימינך על ראשו. וימען אביו ויאמר, ידעתי בני, ידעתי, גם הוא יהיה לעם וגם הוא יגדל, ואולם אחיו הקטן יגדל ממנו, וזרעו יהיה מלוא הגויים. ויברכם ביום ההוא לאמור, בך יברך ישראל לאמור, ישמחה אלוהים כאפרים וכמנשה, וישם את אפרים לפני מנשה. ויאמר ישראל אל יוסף, הנה אנוכי מת, והיה אלוהים עמכם, והשיב אתכם אל ארץ אבותיכם, ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך, אשר לקחתי מידי האמורי בחרבי ובקשתי. אני אמשיך קצת מפרק ממתת, כמה פסוקים. ויקרא יעקב אל בניו ויאמר, האספו ואגיד עליכם את אשר יקרה אתכם באחרית הימים, היקבצו ושמעו בני יעקב ושמעו אל ישראל אביכם, ראובן, בכורי אתה, אתה כוחי וראשית אוני, יתר שאת ויתר עוז, פחז כמים אל תותר, כי עלית משכבי אביך, אז חיללת יצועי עלה. אמן. והפרק ממשיך בברכות, ברכות נוספות, ואני לא אקרא אותם. אז אני אסיים בעצם בקריאה הזאת. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו את תורתו, תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. כן, וכך פותחת פרשת ויחי, שכתוב ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, 17 שנה כתוב,
ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 ומעט שנה. כך זה פותח, וזה למעשה מצדיק את ההתניה להמשך לספר שמות, כי פרשת ויחי מבטיחה חיים, מבטיחה את המשך קיומה וחייה של ישראל. ובאמת לעומת אברהם ויצחק, אז פה בהקשר המוות כתוב על יעקב ויחי. אבל יותר מזה, הפסוק העוקב אחריו פותח את שמו שקיבל מלמעלה, שכתוב ויקרבו ימי ישראל למות. אז למה יעקב ואז אחרי זה ישראל? אז נכון, יקרבו ימי ישראל למות, נכון, סכנה מרחפת על המשך קיומה של ישראל. מותו הקרב של יעקב מבשיל סוג של פחד על אחיו של יוסף, במחשבה שהוא רוצה לנקום בהם. וכתוב, ויראו אחרי יוסף כי מת אביהם. אוקיי, האחים רואים שיעקב מת. ויאמרו, לו הסתמנו יוסף, והשב ישיב לנו את כל הרעה אשר גמלנו אותו. ועל כן יש פה סכנה, אבל יעקב היקר יודע את חששות בניו, ובחוכמתו על סף מיטה, הוא מחיה את המשכיות עמו בשני התניות ליוסף. שהראשונה כתוב, אל נא תגברני במצרים, ושכבתי עם אבותיי ונשאתני ממצרים וקברתני בקבורתם. יעקב למעשה מחייב את יוסף בביקור בארץ ההבטחה, במסע הקבורה המייחד הזה עם אחיו, עם אחיו. ויותר מכל, בראיית מקום הקבורה עתיר השושלת הזה, עתיר השושלת וההבטחה, שבתקווה שזאת תטיל איזשהו צל ענק על מחויבותו של יוסף בהמשך דרכם. שזה יפה. והשנייה שכתוב, ואתה שני בניך הנולדים לך בארץ מצרים, עד בואי אליך מצרימה, לי הם. הוא כבר משייך את אפרים ומנשה אל עצמו. אפרים ומנשה, כראובן ושימון יהיו לי. זאת אומרת, הוא משייך את המשך קיומו של יוסף כחלק בלתי נפרד משושלת ישראל. כראובן וכשימון, קושר את גורלם כאחד. שזה מעניין. ובאמת חכם. ובאמת אכן בני יוסף באמת נכללו בשבטים, שזה מעניין, כפי שיוסף זוכה להיות אב לשבטים בישראל בדומה ליעקב. יעקב מברך אותם, וכדרך אבותיו, כמו שקראנו, הוא שם לימינו בברכה דווקא את אפרים במקום מנשה הבכור. ואכן, אם נזכור, כן, שמנשה הגיע מיגון וכעס על אחיו. יוסף כעס על אחיו, והשם, שם בכורו, הוא נתן שם שבא מתוך כעס ויגון, שכתוב, ויקרא יוסף את שם הבכור מנשה, כי נשאני אלוהים את כל עמלי ואת כל בית אבי. אז לעומת זאת, שם אפרים מביע באמת הפריה וברכה, שכתוב, ואת שם השני קרא אפרים, כי הפרני אלוהים בארץ עוני. זה השבט שבחר יעקב לברך, וזה השבט שמחלציו יצא יהושע בן נון, שהוא למעשה מכניס את יעקב, את ישראל, חזרה לארץ ההבטחה. וכמו שעצרתי פה בפרק ממתת, נשפחות הרבה ברכות לשבטים, אבל בהדגשה מאוד מאוד ברורה ועתירה ביותר ליוסף וכמובן ליהודה. ליוסף הוא מבטיח פריון על מים חיים, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. שיוסף באמת יתברך מעל הברכות, שיתברך יעקב בעצמו מאבותיו שלו, שהוא ממשיך ואומר לו, ברכות אביך
גברו על ברכות הוריי, עד תאוות גבעות עולם. תהיין לראש יוסף ולקודקוד נזיר אחיו. הוא לא מותיר שום ספק באשר ליוסף. וליהודה הוא מבטיח מלוכה. לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו עד כי יבוא שילו ולא יקעת ימים. מעניין, שני שבטי המלוכה, יוסף, סליחה, שהומלך במצרים מעל אחיו, ויהודה שהנגיש בפרשת ויגש של שבוע שעבר, ויגש בתרגום אונקלוס זה קריב. זאת אומרת להתקרב אבל גם להקריב. יהודה הנגיש עצמו כערבון, הקריב עצמו כערבון לבנימין. מעשה באמת של אחד שראוי למלוכה. יהודה ויוסף כענפים החוברים להם יחדיו, כפי מספר יחזקאל. מי שרוצה לפתוח בספר יחזקאל בפרק למד זין, פסוק תת זין, ושם כתוב על שני הענפים המעניינים האלה שחוברים יחדיו למשיח מביתו, שכתוב ויהי דבר אדוני אליי לאמור. אוקיי, ספר יחזקאל, אני חוזר, למד זין, פסוק תת זין. ויהי דבר אדוני אליי לאמור, ואתה בן אדם, קח לך עץ אחד וכתוב עליו ליהודה ולבני ישראל חבריו. ולקח עץ אחד וכתוב עליו ליוסף, עץ אפרים וכל בית ישראל חבריו. וקרב אותם אחד אל אחד לך לעץ אחד, והיו לאחדים בידיך. אחדים מהמילה אחד, מאוחד. וכאשר יאמרו אליך בני עמך לאמור, הלא תגיד לנו מה אלה לך? דבר אליהם, כה אמר אדוני אלוהים, הנה אני לוקח את עץ יוסף אשר ביד אפרים ושבטי ישראל חבריו, ונתתי עליו את עץ יהודה, ועשיתם לעץ אחד, והיו אחד בידי. יפה. והוא ממשיך בפרק כף דלת באותו ספר. ועבדי דוד מלך עליהם, ורואה אחד יהיה לכולם, ובמשפטי אלכו וחוקותי שמורו, ועשו אותם. וישבו על הארץ אשר נתתי לעבדי ליעקב, אשר ישבו באבותיכם, וישבו עליה המה ובניהם ובני בניהם עד עולם, ודוד עבדי נשיא להם לעולם. וקרתי להם ברית שלום, ברית עולם יהיה אותם, ונתתים והרביתי אותם, ונתתי את מקדשי בתוכם לעולם. והיה משכני עליהם, והייתי להם לאלוהים, והמה יהיו לי לעם. וידעו הגויים, כי אני אדוני מקדש את ישראל, בהיותי מקדשי בתוכם לעולם. אמן. יוסף ויהודה, באמת, אמנם אנחנו קוראים על פרשת ויחי, אבל הפרשייה שלדעתי באמת מסיימת את ספר בראשית, זה הפרשייה שנקראה בשבוע שעבר, פרשת ויגש, כי שם באמת יהודה מנגיש עצמו מול יוסף. שני אנשים גדולים, סוג של ענקים יחסית לדורותינו. יוסף היה באמת איש גדול מאוד במצרים, והוא מנגיש את עצמו, הוא בעצם בא ונותן את החיים שלו תמורת בנימין. והדבר הזה בדיוק נגע בליבו של יוסף, והוא התפרץ בבכי, שבאמת כתוב ששמעו את זה ברחבי מצרים ובאולמות פרעה. באמת דבר נפלא איך יוסף ויהודה מתממשקים פה לאחד. חסד יוסף ויהודה באמת הגיבור. ומה שקראנו באמת בא בהדגשה של
וידעו הגויים כי אני אדוני מקדש את ישראל, וידעו הגויים שכל זה למען שהעמים יבשעו כאשר יראו שהמקדש בתוכנו. משיח צדקנו, בנו של יוסף, משיח מלכנו משבט יהודה. ויחי סולל לנו את ספר שמות, את קורבן הפסח במצרים. זה ממש סולל, פותח לנו את הדרך לשם. שזה באמת צל, אותו קורבן פסח במצרים הוא צל לקורבן שעל העץ. עץ של יהודה יושב על חסדו של עץ יוסף. ואכן, מעניין שאם בפרשתנו יעקב במותו מבטיח עם, כמו שראינו בהתחלה, הוא עושה הכל כדי שלא, כדי שיש שלום בית בתוך עמו. אז אם בפרשה הזאת יעקב מבטיח את העם, אז יוסף, הגדול מכל אחיו, במותו הוא מקטין את מורשתו לשני שבטים. ולו כדי לתת מקום ולהבליט את עץ יהודה הניסה מעליו. ובאמת סוף טוב, אחרי מות יעקב, יוסף מרגיש את אחיו, הוא מרגיש מה שקורה, הוא חש את, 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 הוא מבין אותם, והוא מרגיע אותם, שכתוב. הם מפחדים בעצם שהוא יהרוג אותם, והוא מרגיע אותם, והוא כותב, אל תיראו, כי התחת אלוהים אני, ואתם חשבתם עליי לרע, אלוהים חשבה לטובה. למען עסוק היום הזה להחיות עם רב. זה יוסף. יוסף להחיות. יוסף חיים. וזו בראשית שאנחנו סוגרים. זה בראשית שהשית לנו בן מיהודה. 50 פרקים נפלאים הנפרסים על פני 2,000 שנה. דבר מדהים. איך אפשר שלא להאמין בזה כשאנחנו קוראים את הדברים האלה? את החוכמה. את החוכמה הספונה בתוך הספר הזה, את החוכמה הזאת שרק באמת אנשים שמאמינים באלוהים, אנשים שבאמת מקבלים את ישוע, מקבלים זווית אחרת של ראייה על מה שכתב, על מה שהוא הביא לנו פה. פרשת ויחי, כתוצאה מפרשיית ויגש, שבערבות הזו של יהודה, במנהיגות הזו, הקריב את חייו, וקנה שלום עד שיבוא שילו. אז אחים יקרים, חסד לכם ושלום מאת אלוהים אבינו ואדון ישוע המשיח. העושה שלום במרומיו הוא העושה שלום עלינו ועל כל ישראל. שבת שלום, אמן. ראו עיניי את ישועתך.
זו ברכה להלל את אדוני. אנחנו נעבור לדרשה, וכמו שאתם אלה שצופים בנו בצורה קבועה יודעים שאנחנו עוסקים באיגרת אל העבריים, והבוקר אנחנו נעסוק בפרק י"ב, בחלק השני של הפרק, ונעסוק מפסוק 5, אבל לפני כן אני אתפלל. אבא שבשמיים, אדוני אלוהים, אנחנו באים לפניך, דבר אלינו, אלוהים שבשמיים, תפעל בנו, חדש אותנו, תשלים אותנו כמו שראינו, כי אתה ישוע, ראש אמונתנו משלימה, ברך אותנו הבוקר, בשם ישוע, אמן, אמן. אז פרק י"ב, מפסוק 5, עוד לפני שאנחנו קוראים את הקטע, חשוב לנו לזכור, ואנחנו נראה את דברי התוכחה ודברי העידוד שהמחבר מביא לנו, אבל חשוב שנזכור שדברי התוכחה שאנחנו קוראים כאן לחיים המשיכיים, הדברים האלה נאמרים בהמשך מוחלט, אם אפשר לומר, למה שהמחבר האיגרת אומר, הוא מלמד אותנו בפרקים הקודמים. זאת אומרת שאסור לנו להוציא את דברי התוכחה והעידוד מכל קשר האיגרת. ואסור לנו להוציא את דברי התוכחה האלה ולהשתמש בדברי התוכחה האלה כדי להקות או כדי לייסר אנחנו את המאמינים, לקחת את מקומו של רוח הקודש, לקחת את מקומו של האלוהים ולהשתמש בדברי התוכחה האלה כדי לייסר אנחנו בכוחנו את המאמינים. אחים ואחיות, דברי התוכחה האלה שניתנו לנו בקטע שלנו הבוקר, הם באים ביחד עם דברי עידוד. הם חלק בלתי נפרד שמחבר האיגרת כותב ומביא לקהילת העבריים שהוא כותב אליה את האיגרת. הם נאמרו למאמינים שהיו בתקופה של משבר, בתקופה של סבל, בתקופה שלא הייתה ברורה להם. הם עברו כל כך הרבה סבל שהם כמעט איבדו תקווה. ודברי התוכחה והעידוד היו על מנת לעודד אותם. אחים ואחיות, כשאנחנו מחושבים על דברי התוכחה ודברי העידוד האלה, אנחנו יכולים להבין אותם בכלל ולקבל אותם רק אם קיבלנו באמונה את כל דברי האיגרת שקראנו ולמדנו מפרק א' עד הנקודה הזאת. כל דברי האיגרת שמעמידים את עליונותו של המשיח, מעמידים בבירור מי הוא אותו ישוע מנצרת, מי הוא משיח ישראל. מאמינים ומקבלים שברית המשיח והדברים שנעשו בקורבן המשיח גדולים ועליונים, אחים ואחיות, ממה שניתן לנו בברית סיני ובקורבן הפסח. לא שברית סיני לא טובה, אבל ברית המשיח עליונה יותר. ברית המשיח היא ברית שנותנת לאדם סליחה, סליחה מוחלטת מכל חטאותיו, שחרור מן המוות ובריאה חדשה. ויותר מכך, התמלות ברוח הקודש. דבר שברית סיני, דרך מערכת הקורבנות, דרך עולות והזבחים שאנחנו מכירים ויודעים שמובאים לנו בברית סיני, לא יכלה לעשות. אלא ברית סיני, כפי ששאול השליח אומר לנו, ברית סיני היא צל, אחים ואחיות, צל הדברים העתידים להיות. ברית סיני צריכה להצביע לנו על ברית המשיח שעליונה יותר. ורק אחים ואחיות, רק אם הדברים האלה אודות המשיח הם אמיתיים. וכשאני אומר אמיתיים, הם לא הבנה תיאולוגית או הבנה אינטלקטואלית, אלא הם אמיתיים בחיים שלנו, אני יכול לעבור למצב שאני יכול ומוכן לקבל את דברי התוכחה ודברי העידוד האלה. אם הדברים האלה לא ברורים בחיים שלי, אם המשיח לא ברור ולא אמיתי בחיים שלי, דברי התוכחה האלה הם אולי אפילו הייתי אומר בזבוז זמן. וחשוב שנבין שמהדרשה הבוקר להמשך האיגרת, הרעיון של רשימת הדברים שהשליח מביא הוא לא ליצור, הוא לא בכדי להביא לנו הלכה משיחית חדשה או כדי לשפר הלכה יהודית כזאת או אחרת, אלא הרעיון שנבין את מה שנעשה לנו במשיח, שנבין את כל מה שאלוהים מבקש מאיתנו לעשות כאשר הוא כבר פעל בתוך חיינו,
על ידי רוח הקודש, כדי לתת לנו את הרצון ולתת לנו את הכוח לעשות, כפי שראינו בתחילת הפרק בחמשת הפסוקים הראשונים, ולהתנתק מהמעשה, מהמעמסה והתורח, ויותר מכך, להסיר את החטא מחיינו. כשמדובר מהסיר את החטא מחיינו, זה להסיר את החיים שהם בחטא. לא את הנפילה בחטא של אדם כזה או אחר, אלא להסיר, לסור מדרך החטא בחיים שלנו. בואו נקרא ביחד. ואני קורא מאיגרת על העברים, מפסוק 5 עד פסוק 17 ועד בכלל. ותשכחו נחומי המדבר אליכם כדבר אל בנים, כדבר אל בנים לאמור, מוסר אדוני בני אל תימס ואל תקוץ בתוכחתו. כי את אשר יואב אדוני יוכיח ויחיב את בן ירצה. אם מקבלים אתם מוסר דוקי, כאב עם בניו מתנהג אלוהים עמכם, כי מי הבן אשר אביו לא יסרנו, יסרנו. ואם תהיו באין מוסר אשר היה מנת כולם, אז ממזרים אתם ולא בנים. ועוד, אם אבות בשרנו היו מייסרים אותנו ונראה מהם, אף כי נכנה לאבי הרוחות ונחיה. כי המה יסורנו כטוב בעיניהם לשעה קלה, אבל זה להועיל למען יהיה לנו חלק בקדושתו. וכל מוסר כשבא עלינו איננו שמחה בעינינו, כי אם יגון ואבל, כי אם יגון, אבל באחריתו, סליחה, אבל באחריתו ייתן פרי שלום לצדקה למלומדיו. על כן חזקו ידיים רפות וברכיים כושלות, ומעגל רגליכם פסלו למען לו, תיטה הצולע מן הדרך כי אם תירפא. רדפו את השלום עם כל אדם, ואת הקדושה אשר בלעדיה לא יראה איש את האדון. היזהרו פן יש בכם איש אשר יחדל מחסד האלוהים, פן יעיק לכם שורש פורה לענה ויתמאו בו רבים. פן ימצא בכם זונה או חלל כעשיו, אשר בנזיד הדשים אחד מחר את בחורתו. הלא ידעתם כי נמאס אחרי כן, כאשר רצה לרשת את הברכה, כי לא מצא מקום לתשובה, אף כי ביקש אותה בדמעות. אחים ואחיות, כפי שראינו, המחבר ממשיך לעודד את אותם מאמינים העבריים שללא ספק היו במשבר אודות האמונה שלהם, אודות מי הוא המשיח ומה באמת נעשה להם בקורבן המשיח. ובזמן הקשה הזה שהם נמצאים, בתקופת הסבל הזאת שהם עוברים בחיים המשיכים שלהם, הם עומדים לפני סימן שאלה. בזמן שמחיר האמונה המשיחית היה רב, והם לא היו בטוחים שכדאי לשלם את מחיר האמונה, המחבר מבקש לעודד אותם על ידי כך שהוא מסביר להם מה באמת קורה להם. כפי שאנחנו יודעים, הם עברו קשיים, רדיפות, ניתוק מבני עמנו בגלל ההצהרות הכה ברורות אודות המשיח. וההצהרות האלה גרמו להם סבל, אותו סבל גרם להם לפקפק במהות המשיח, עד כדי כך שהם היו מוכנים לעזוב הכל ולחזור ולקחת חלק תחת היהדות הפרושית כפי שהם הכירו אותה. או דבר שהוא לא פחות גרוע, הם עיררו ברעיון להוריד את מעמדו של המשיח, להוריד אותו מעליונותו לרק כמשיח או כאחד המשיחים ש עם ישראל היה מוכן לקבל, וליצור איזושהי תערובת של שני תורות, ליצור יחד איזשהו שעטנז תיאולוגי חדש. והוא, השליח, מנסה להסביר להם שהקשיים שהם עוברים הם לא תוצאה של כעס או חרון האלוהים, אלא הם תיקון וניסיון של אב אוהב להחזיר אותם אל דרך הישר. מעניין שבנושא תוכחת האלוהים, רשי אומר דברים דומים למה שאנחנו קוראים בפסוקים שלנו הבוקר. על הפסוק, אל תקוץ בתוכחתו, הוא אומר, כי השם יתברך יוכיח את אשר יואב, וירצה להתנהג עמו כאב עם בנו, שיסרהו לטוב, לטוב לו, ולהטיב אחריתו. ולכן תפשפש במעשיך ובדעותיך, עד שיתברר לך כי נאמנים דרכי אל. והדגש כאן הוא בקטע שלנו, כי נאמנים
דרכי האל. כלומר, אחים ואחיות, שהתוכחה שאנחנו עוברים, הדברי תיקון שאלוהים מביא לנו, הם כדי להחזיר אותי אל רצון האלוהים בחיים שלי, ששם, אחים ואחיות, כשאני מתהלך במרכז רצון האלוהים, שם נמצאת הברכה והאושר עבור חיי כאן עלי אדמות. בגמרא, במסכת ברכות, נאמר דברים דומים על אותם דברים שאנחנו קוראים בקטע שלנו הבוקר. ראי אדם שיסורים באים עליו יפשפש במעשיו, שנאמר נחפשה דרכנו ונחקורה ונשוב עד אדוני, וזה ציטוט מספר איכה פרק ג' פסוק 40. ואז הוא ממשיך ואומר, פשפש ולא מצא, יתלה בביטול תורה, שנאמר אשרי הגבר אשר תייסרנו אדוני מתורתך תלמדהו, וזה ציטוט מתהילים צדק ד'. ואז הוא ממשיך ואומר, אם שני הדברים האלה לא ממש עובדים, אם תלה ולא מצא, ידע שיסורים של אהבה הם, שנאמר כי את אשר יואב אדוני יוכיח, וזה ציטוט שאנחנו רואים בקטע שלנו, אבל גם ציטוט מספר משלי פרק ג' פסוק 12. ציינתי, אחים ואחיות, את הדברים האלה ואת הציטוטים האלה כדי שלא נתבלבל כאשר אנחנו עוברים סבל או תוכחה. אחים ואחיות, נושא הסבל בחייו של המאמין הוא נושא לא פשוט. כאשר אנחנו חושבים על סבל, אני מאמין שעלינו לחלק את הסבל לשלוש קבוצות. הקבוצה הראשונה של הסבל הוא תוצאה של החלטות שגויות, תוצאה של, אם אפשר לומר, יציאה נגד דבר אדוני, תוצאה של החטא בחיים שלנו, שמביאים עלינו בדרך כלל אחים ואחיות סבל רב, ולצערנו זה מביא סבל לא רק עלינו אלא גם על הסובבים אותנו. ואני אתן דוגמה, אחים ואחיות, אם אני בוגד באשתי, אני מביא סבל וכללה לא רק עליי, אלא גם על כל בני ביתי. אם אני גונב ואני נתפס, אני אשלם את המחיר. דבר סביר, סביר מאוד שיביא עליי סבל. זאת אומרת, אחים ואחיות, שאתם מבינים שיש סבל שהוא תוצאה של בחירה, של רצף של בחירות לא נכונות בחיים שלנו, ועלינו להיזהר ולהבין שהסבל הזה הוא לא תוצאה של יסור האלוהים, אלא הוא תוצאה של בחירה. אם אני לקחתי בחירה לא נכונה, אם אני לקחתי החלטה שהיא נגד תוכנית האלוהים ורצון האלוהים, סביר מאוד שההחלטה הזאת או ההחלטות האלה תביא אותי למקום בחיים שלי שעליי יהיה לשלם מחיר. הסבל השני, הרעיון השני של, או הקבוצה השנייה של הסבל, הוא הסבל שהם תוצאה של העולם שאנחנו חיים בתוכו. ושר העולם הזה, אנחנו יודעים ששר העולם הזה הוא השטן. אנחנו יודעים שהעולם ניתן לאדם, אבל ברגע שהאדם עשה, האדם הראשון עשה את הבחירה השגויה ויצא נגד אמרתו של האלוהים, הוא פשוט מסר את העולם הזה לשטן, ואותו שטן נהפך לשר העולם הזה. ועלינו להבין שבגלל שאנחנו חיים בעולם שהוא נופל, בגלל שאנחנו חיים בעולם שהוא מלא רשע, ישנו סבל שהוא תוצאה של העולם שאנחנו שרויים וחיים בו. אם אתה הולך ברחוב ובא מישהו ושודד אותך, זה לא סבל שהוא תוצאה של חינוך או שיעור שאלוהים מנסה ללמד אותך, אלא זה תוצאה של העולם שאנחנו חיים בו. זה תוצאה של הרוע שבעולם שאנחנו חיים בו. כך גם כל נושא החולי בעולם הזה. המחלות. המחלות הם לא כלי בידי האלוהים בכדי ללמד אותנו שיעור. אם כך היו הדברים, אם המחלה הייתה כלי שהאלוהים רוצה ללמד אותנו שיעור, שהאלוהים מטיל עלינו כדי שנלמד שיעור, האלוהים לא היה שולח את בנו יחידו לסבול חבורות בכדי להסיר את המחלות מהאדם. נכון, אחים ואחיות, שבזמן מחלה קשה, בזמן שאנחנו עוברים תקופה קשה של מחלה, אנחנו למדים הרבה מאוד דברים שהם חשובים לחיים המשיכים שלנו. ואני חייב לומר
התקופה האחרונה שאני עברתי, שבזמן מחלה אחד הדברים החשובים ביותר שאנחנו לומדים, זה את סדר העדפויות בחיים שלנו. מה באמת חשוב ומה פחות חשוב, ומה בכלל לא חשוב בחיים שלי. אך חשוב שנבין וחשוב שנזכור כל יום מחדש, אך המחלה היא לא דבר שאלוהים נותן לי כדי ללמד אותי כיצד להיות ענב יותר, או כיצד, או איזושהי דרך לקרב אותי אל אבי שבשמיים. אחים ואחיות, חשוב שנזכור, כשאנחנו עוברים על הקטע הזה, גם אחרי האספה וחושבים על הקטע הזה, שכל הרעיון בקטע שלנו הוא רעיון של אב אוהב, שרוצה להוכיח, אבל יותר מכל, רוצה לעודד ולהחזיר את ילדיו אל דרך הישר. המחבר לא בא כאן להפחיד אותנו, להפחיד את המאמינים. הסוג השלישי של הסבל והאיסורים שכאן המחבר מדבר עליו, היא התוכחה והאיסורים של אבא שמייסר את בנו. האיסורים שאבינו שבשמיים מייסר אותנו. וכאשר אנחנו מנסים להגדיר או מגדירים את יסורי האב לילדיו, הם לא יכולים להיות יסורים או סבל שהמשיח שילם עבורם בצלב המשיח. זאת אומרת, אם הוא נשא את חטאותינו, אזי אל לנו לסבול ולחשוב שלא נסלח לנו. אל לנו לסבול ולהסתובב ברגשי אשמה, שמא אולי נסלח לי, אולי לא נסלח לי. אם אני מאמין בקורבן המשיח, אם אני נכנסתי תחת ברית המשיח, עליי להאמין באמונה שלמה שנסלח לי, ועליי להתקדם ולרוץ קדימה, כמו שמחבר האיגרת אומר לנו. וגם כך, אם אני מאמין, על פי ספר ישעיהו נון ג' שבחבורתו של המשיח נרפא לנו, וזה מה שעשה המשיח הסובל, זה מה שהוא עשה בקורבנו, אזי אני לא יכול להאמין שהאלוהים שולח עליי מחלה כשהוא שלח את המשיח כדי להסיר את המחלה. כך גם אחים ואחיות לגבי הכללות השונות שיש כאן עלי אדמות. כי אנחנו יודעים שהמשיח בא כדי להסיר את הכללה מעל חיינו. ולכן חשוב מאוד שנבין מהי התוכחה והאיסורים שהאלוהים מעביר את ילדיו. והאיסורים האלה, אחים ואחיות, לקח לי המון המון זמן של מחשבה כדי באמת להגיע למסקנה שאני מקווה שאתם תגיעו איתה איתי, זה בדרך כלל עיכוב של הברכה בחיים שלנו. או יותר מכך, אי מניעה או אי עצירה של הצבל שהם תוצאה של חיים שהם מנוגדים לתורת המשיח. זאת אומרת שלפעמים האלוהים יכול לעכב איזושהי ברכה שהוא רוצה לתת לנו כדי שנחזור בתשובה. יכול מאוד להיות מצב שהאלוהים יגרום לנו או ירשה לנו לעבור סבל ולא יעצור את הסבל הזה עד שאנחנו ניפול על ברכנו ונחזור בתשובה. ואנחנו בדרך כלל לצערי רואים סבל כזה בחיים של כאלה שעזבו את המשיח. לתקופה הם חושבים שהם ניצחו ניצחון גדול ושהם חכמים גדולים, אבל אנחנו פתאום רואים שהברכה מתנתקת מהם. אנחנו רואים שכאילו הברכה בורחת מהם. ואלוהים לא מחזיר את הברכה. האלוהים עוצר כביכול את הברכה, או מונע מהברכה, כדי שהם יחזרו בתשובה, כדי לגרום להם, לגרום לנו, אחים ואחיות, לחשוב מחדש, לחשב מחדש מסלול, ולחזור בתשובה. ישנה דרך נוספת שאלוהים מוכיח ומייסר אותנו, והיא על ידי דברו. אחים ואחיות, אם אנחנו במשיח, מלאים באהבת האלוהים וברוחו, כאשר אנחנו לא מתהלכים על פי רצונו, מעבר לעובדה שאנחנו ניסה את תוצאת החטא, כמו כל בני האדם, יש לנו, אנחנו המאמינים, נדבך נוסף שהוא, שאלוהים מייסר אותנו. רוח הקודש ששוכנת בתוכנו, מוכיחה אותנו ומציקה לנו ולא עוזבת אותנו.
וגם יש דבר נוסף, שעצם העובדה שאני מעציב את המשיח בכך שבחרתי להתהלך נגד דברו, אם אני נולדתי מחדש ואם אני עדיין רגיש לרוח הקודש בחיים שלי, זה דבר שגורם לי כאב וצער ואיסורים רבים. ואני מקווה שאתם מבינים על מה אני מדבר. הרי אחים ואחיות, אנחנו כולנו יודעים ורוח הקודש מעידה בנו שוב ושוב, כל פעם שאנחנו בוחרים ללכת בדרך שהיא לא על פי דבר אדוני, אנחנו יודעים שהרוח שבתוכנו מייסרת אותנו וגורמת לנו עצב. גם אם אותו פיתוי נותן לנו איזושהי רגע של שמחה לא אמיתית, או איזשהו רגע של תענוג לא אמיתי, ישר אחרי זה, אם אנחנו באמת נולדנו מחדש, אנחנו מתמלאים בצער ובייסורים. כדי להמחיש את הרעיון, אני אנסה בכל אופן לתת דוגמה. אם אני אוהב את אשתי, ואני בהתנהגות האנוכית שלי בוחר, ואני אומר בוחר לפגוע בה, כי זו בחירה לפגוע באישה, אם יש לי אהבה אמיתית אליה, כאשר אני רואה את אשתי סובלת, אם אני באמת אוהב אותה, הסבל שאני רואה מולי אמור לייסר אותי. עצם העובדה שאני הצבתי אותה גורם לי עצבות. וזה כמובן אם אני באמת אוהב את אשתי. כך גם אחים ואחיות, אם אנחנו במשיח, אם אנחנו מלאים ברוח, גם אם סטינו לרגע, אנחנו מהר מאוד מתעצבים ומתייסרים. והסבל הזה הוא סבל שהלא מאמין לא מרגיש ולא מכיר, כי רוח הקודש לא שוכנת בקרבו, והאלוהים לא מוכיח אותו כפי שהוא מוכיח את המאמין שהשכינה שוכנת בנו. אחים ואחיות, אם אני יושב כאן הבוקר ואני לא מבין על מה אני מדבר, כנראה שהדבר הראשון שאולי לא נולדתי מחדש, או שנולדתי מחדש אבל אני חי את חיי בצורה שכל כך התרחקתי שנהפכתי להדיש לתוכחת הרוח אשר בקרבי, ובכך אני מחבא את רוח הקודש בחיים שלי. אני בוחר במודע לחיות את החיים שלי בצורה שאני דוחק הצידה את כל מה שיש לאלוהים להראות לי דרך רוח הקודש בחיים שלי. ואחים ואחיות, בצורת החיים הזאת יכולה להביא אותי למצב שהאלוהים בצער, ואני אומר האלוהים בצער, ייתן לי ליפול לסבל ואיסורים, ולא יעצור את הסבל, והוא ירשה לצערנו לא פעם שאנחנו נסבול כל כך הרבה, עד שכבר לא יהיה לנו כוחות, וניפול על ברכנו, ונקרא, ונחזור בתשובה. ואלוהים יעשה את זה רק בגלל דבר אחד, בגלל שהוא אוהב אותי, והוא יעשה את זה, והוא יעשה את כל מה שהוא צריך לעשות, כדי שאני בחיים כאן עלי אדמות, יתהלך איתו, והוא יוכל לקחת אותי אל הנצח. אחים ואחיות, למרות כל מה שאמרתי, עלינו להבין שאלוהים לא משחק איתנו, והוא לא מעביר עלינו איסורים כמו בתקופת טירונות בצבא, כדי שנוכל להיות מחושלים יותר. הוא גם לא משתעשע איתנו, הוא בוחן אותנו. כמה אנחנו יכולים לעמוד בסבל, איפה נקודת רף השבירה של המאמין. הרעיון הוא לא, כפי שאנחנו מכירים בצבא, אומרים, קשה באימונים, קל בקרב. זאת לא הגישה שהמחבר האיגרת מדבר עליה כאן. הרעיון בקטע שלנו הוא להראות את אהבת האלוהים
כאהבת אב אוהב ודואג לבנו היקר, היקר לו מכל. והדגש, למרות שדיברנו על סבל ואיסורים, הדגש כאן הוא לא על הסבל, הדגש כאן הוא על האב שבשמיים, אחים ואחיות. אנחנו קוראים ואנחנו כולנו שמים את הדגש על הסבל, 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 אבל הדגש כאן הוא על האבא, אבא, אבא, שאוהב אותי ורוצה את טובתי ורוצה שאני אתהלך במרכז רצונו, כי שם המקום הטוב ביותר עבורי. בכדי שאני אוכל לסיים את המרוץ שהוא מדבר עליו בתחילת הפרק, ואני אשלים את תפקידי כאן עלי אדמות, ובאמת אני אחיה את חיי במרכז רצון האלוהים, ששם מלוא הברכה, אחים ואחיות, עבורי ועבור בני ביתי. אחד הדברים שהמשיח בא לעשות כאן עלי אדמות, כן, הוא בא להמציא לנו ישועה, הוא בא להמציא לנו תיקון עולם, אבל הוא גם בא להראות לנו את אהבת האב. אם עד בואו, ברוב המקרים האלוהים מוצג כהיושב במרומים, ויש רבים שימהרו להציג אותו כזה שיושב על כס המשפט, ונכון, כס המשפט הוא גם תפקידו, אך המשיח ישוע בא להציג את אלוהים כזה שהיה מוכן ללבוש בשר ודם, ולרדת עלי אדמות, לשלם את מחיר המשפט, ולהיות עבורנו קורבן, כאב אוהב, כאבינו שבשמיים, זה שמחפש, ומוכן לעשות הכל כדי להיכנס איתנו אל מערכת יחסים של אב ובן. וזו הגישה שעלינו להבין את הדברים בפרק הזאת. אז זו הגישה שעלינו לקבל את המוסר ואת התיקון ואת דברי התוכחה שאנחנו קוראים כאן בקטע שלנו. וכפי שהוא אומר לנו בפסוק 7, אם מקבלים אתם מוסר, דעו כי כאב עם בניו מתנהג אלוהים עמכם. כי מי הבן אשר אביו לא יסרנו? הרעיון הוא שאנו בנים ובנות מעצם העובדה שאומצנו על ידי המשיח. ואם אנחנו בנים ובנות, אז אנחנו כבר לא ממזרים שאין להם מי שיואב אותם, שאין להם מי שיכוון אותם, ממזרים שגדלים כפרא האדם, אלא לנו אומצנו במשיח ישוע להבינו שבשמיים, ואנחנו אנחנו תחת השגחתו של האב האוהב. כפי שהוא אומר לנו לגבי כל הנושא של הממזרים, ואם תהיו באין מוסר אשר היה מנת כולם, אז ממזרים אתם ולא בנים אחים ואחיות. ואם אתם ממזרים, כנראה שלא אומצתם. אם אתם חיים את החיים שלכם בלא מוסר, אז אולי שמעתם אודות ישוע המשיח, אולי אפילו הסתובבתם בקהילות המשיחיות, אולי שמעתם דרשה או שניים, ואולי אפילו הרמתם את היד כדי לקבל את המשיח, אבל אחים ואחיות, אני לא בטוח שנולדתם מחדש, ואני לא בטוח שאתם בנים ובנות לאביכם שבשמיים. ולכן אחים ואחיות, אם זה המצב שלכם הבוקר, זה הזמן לקרוע ברך, לבוא לפני אבינו שבשמיים, לבקש סליחה ולומר לו, אבא, אני לא רוצה להיות ממזר, אני רוצה להיות בן אהוב, בת אהובה, תקן את דרכיי. עלינו להבין, אחים ואחיות, שהאיסורים שבאים מתוך אהבת האב, להבדיל מכל הסבל ומכל הדוגמאות האחרות, הם איסורים שסופם היא ברכה ופאר, כפי שהוא אומר לנו בפסוק 11. וכל מוסר כשבא עלינו איננו שמחה בעינינו, נכון, כי אם יגון, אין ספק שאף אחד לא שמח לקבל סבל ולעבור תקופה קשה, אבל אחים ואחיות, אם הסבל הזה והיגון הזה והתוכחה הזאת היא באה מאבינו שבשמיים, אז הסבל הזה באחריתו ייתן פרי, שלום לצדקה למלומדיו. אחים ואחיות, הקטע לא בא להפחיד אותנו, לא בא להפחיד את המהלכים, את המאמינים, שאם לא נתהלך על פי האלוהים ועל פי רצונו, הוא יחזיר לנו רעה תחת רעה. זה ממש לא הרעיון, אלא הרעיון הוא שאנו נבין, כפי שהוא אומר לנו בפסוק 6, שאת אלה שהאלוהים יאהב, הוא גם יוכיח.
מעניין שביוונית שורש המילה יוכיח, גם המילה פדיאטריק, אני לא יודע אם אתם יודעים, באנגלית פדיאטריק זה רופא ילדים, אז המילה, שורש המילה יוכיח ושורש המילה פדיאטריק, רופא, רופא ילדים, הוא אותו שורש. כלומר, התוכחה של אלוהים האב היא תוכחה כמו של רופא ילדים. היא תוכחה של אב אוהב שבא לפני ילד קטן ועושה הכל כדי לרפא אותו, כדי להחזיר אותו אל דרך הישר. ולכן, אחים ואחיות, הבוקר הדרשה היא לא כדי להפחיד אותנו, לא כדי לנער אותנו בצורה של להקות בנו, אלא הדרשה הבוקר היא כדי לעודד אותנו וכדי שנחזור בתשובה, וכפי שהוא אומר לנו בפסוק 12, על כן חזקו ידיים רפות וברכיים כושלות. ולכן אחים ואחיות, הבוקר אם יש כאלה בינינו שהגיעו לכאן והם נמצאים במרכזו של סבל ואיסורים, כן, קודם כל עליכם לבדוק מה מקור הסבל, אבל אם באמת מקור הסבל היא מקור איסוריו של אב אוהב, הבוקר מחבר האיגרת מזמין אותנו לחזק ידיים רפות וברכיים כושלות, כדי שנוכל להתקדם קדימה, כדי שנוכל להתהלך ולרוץ את המרוץ שמחבר האיגרת אומר לנו, כדי שאחים ואחיות נוכל לחזור בתשובה, להסיר מעלינו את החטא, כפי ששמענו בדרשה שבת שעברה. בפסוק 13 הוא אומר לנו שעלינו ליישר ולפלס מעגל דרכנו וליישר אורחותינו. הרעיון כאן הוא עלינו כמאמינים לא רק להתהלך בקדושה, אלא לפנות, אם אפשר לומר, לפלס את הדרך לפנינו, זאת אומרת, להתרחק, לברוח מהחטא. לא רק לא ליפול בחטא, אלא לברוח מהחטא. ודוגמה נפלאה, חשבתי על דוגמה נפלאה, ודוגמה נפלאה זה יוסף, כפי שהוא עשה עם אשת פוטיפר. יוסף פשוט ברח. ברח מאפילו מהפיתוי. עלינו לא לנסות לנצח את הפיתוי, עלינו לברוח מהפיתוי. עלינו לברוח מכל דבר שאני יודע שעלול להכשיל אותי. מכל דבר שאני יודע שבחיים המשיחיים שלי אני צולע בו, הוא משתמש במושג צולע. לא יתה את הצולע, הוא אומר בפסוק 13. והוא אומר, ואם אנחנו נעשה את זה, אם אנחנו נברח מכל דבר שנראה אפילו ממראית של חטא, הוא אומר שאנחנו לא רק נשתחרר מהסבל ומהמכשול, אלא הדבר הזה ירפא אותנו. כפי שכתוב, ומעגל רגליכם פסלו למען לא תיטה הצולע מן הדרך כי אם תרפא. ואחים ואחיות, ואם נעשה את זה, נוכל גם לעשות את מה שכתוב לנו, את מה שמחבר האיגרת על ידי רוח הקודש אומר לנו, את מה שהמשיח אומר לנו הבוקר, רדפו שלום עם כל אדם, ואת הקדושה אשר בלעדיה לא יראה איש את האדון. וכולנו אחים ואחיות מבינים מה זאת אומרת לרדוף שלום. זה כמובן להיות מוכנים לשלם מחיר רב ולוותר על דברים חשובים, שהם חשובים ועיקרים עבורי, רק כדי להגיע למצב שאני חי בשלום עם אח או אחות אחרת. השלום הוא נושא לא פשוט. הוא נושא מדובר רבות במזרח התיכון, בארץ שלנו. אבל אחים ואחיות, בואו נרדוף שלום בין בני זוג. בואו נרדוף שלום במשפחה. בואו נרדוף שלום בקהילה. אחים ואחיות, בואו נהיה מוכנים לתת את הלחי השני. בואו נהיה מוכנים לוותר על האני שלי, על הנוחיות שלי, על הרצונות שלי, ובואו נשים את רצונות אשתי וילדיי לפניי. ואחים ואחיות, ולגבי הקדושה,
כאן רעיון הקדושה הוא לא רעיון של הצדקה והקדושה שיש לנו במשיח, אלא רעיון של להיות נבדלים ומוקדשים למשיח, מנותקים מן העולם ותשוקות העולם ותשוקות הבשר. עלינו להמשיך בחסד המשיח, מנותקים מכל מה שיש לעולם להציע לנו. לא בגלל שאנחנו טובים יותר מאנשי העולם, אלא בגלל עצם העובדה שאנחנו אחים ואחיות בריאה חדשה. עלינו לזכור שאנחנו בריאה חדשה, ואנחנו שייכים למלכות השמיים, שהיא עליונה ורוחנית ושהיא שונה ממלכות העולם הזה. ואנחנו שייכים לאותה מלכות לא בגלל שהגענו או שמרנו איזושהי רשימה של מצוות, לא בגלל שעשינו השתדלות כזאת או אחרת, אלא בגלל שנכנסנו תחת ברית המשיח, והברית הזאת היא פתחה לנו דרך אל מלכות השמיים, פתחה לנו גישה אל כיסא הכבוד, כיסא החסד של האלוהים, ופתחה לנו דרך לקבל ולהתמלא ברוח הקודש. מחבר האיגרת נותן לנו דוגמה של אחד שלא היה מוכן להיכנע לאלוהי אביו, לא היה מוכן לחיות את חייו על פי תורת אביו, לא היה מוכן להבין את מעמדו כבן יעקב. פסוק 16 אומר לנו, והוא מדבר על עשיו, פן ימצא בכם זונה או חלל כעשיו, אשר בנזיד עדשים אחד מכר את בכורתו. אחים ואחיות, עשיו בחר שלא להיות מוקדש. לא היה מוכן להיות מוקדש, לא היה מוכן לקחת ולשים את, להקדיש את חייו לאלוהי אברהם סבו ואלוהי יצחק ואביו, ואלא היה עשיו נכנע לתשוקות הרגע, אני קורא לזה. עשיו נכנע לתשוקות הבשר. עשיו לא היה מוכן לוותר על התענוג הרגעי. ועבור התענוג הרגעי הזה, עבור תשוקת הבשר הזה, הוא היה מוכן לוותר על כל מה שהיה לאלוהים לתת לו, או שניתן לו. ובכך הוא זנה, אחים ואחיות, נגד אהבת האלוהים וברכת האלוהים. ואנחנו קוראים בפסוק 17, והוא זנה והוא היה מוכן לוותר על הבכורה. ובפסוק 17, כשעשיו הבין על מה הוא ויתר, הוא אומר לנו, הלא ידעתם כי נמאס אחרי כן, כאשר רצה לרשת את הבכרה, את הברכה, כי לא מצא מקום לתשובה, אף כי ביקש אותה בדמעות. כאשר עשיו הבין את מה שקרה, שאת מה שהוא הפסיד, הוא הפסיד את הבכורה ואת הברכה, למרות הרצון האמיתי שלו לתקן את המעוות, גם שמה הוא נכשל. ואיך הוא נכשל? למרות שהייתה לו חרטה עמוקה, הוא התחרט עד כדי דמעות, הוא לא מצא מקום לתשובה. זה לא בגלל שהאלוהים לא היה מוכן לסלוח לו, אלא בגלל שעשיו ניסה לתקן את המעוות בכוחות עצמו. הוא ניסה, הוא ביקש לקחת את הבכורה ואת הברכה בכוחות הזרוע, ולא להישען על אהבת האלוהים ועל חסד האלוהים. למרות כל הרצון הטוב שהיה לו, למרות כל הדמעות, למרות כל הכוח וההשתדלות שלו, והוא היה מוכן לצאת למלחמה, הוא בא לפגוש את אחיו עם 400 אנשי מלחמה, הוא לא מצא מקום לתשובה. אחים ואחיות, ישנה אזהרה נוספת בפסוק 16, מחבר האיגרת מזהיר אותנו שלא לחדול מחסד המשיח. היזהרו פן יש בכם איש אשר יחדל מחסד האלוהים, פן יעיק לכם שורש פורה לענה ויתמאו בו רבים. באיגרת השליח, באיגרת על הרומים בפרק ה' בפסוק 17, השליח אומר לנו שאלה שהם במשיח אמורים למלוך עם המשיח כאן בחיים, כאן עלי אדמות. כלומר, להיות במשיח זה לבסס, אחים ואחיות, את חיינו על חסד המשיח, על כל מה שיש לנו וקיבלנו בגלל מה שנעשה לנו בקורבן המשיח.
ועלינו להבין שאנחנו בכוחנו לא מסוגלים להוסיף לא דבר ולא חצי דבר למה שנעשה לנו באותו חסד המשיח והמלוכה וחיי הניצחון כאן עלי האדמות, כפי שהשליח מדבר עליהם, הם דברים שניתנים להשגה רק דרך חסד המשיח. ואם אנחנו בוחרים להשיג את הדברים האלה בדרך אחרת, אנחנו נסוגים מחסד המשיח, ואנחנו לא נצליח להשיג את הברכה בדיוק כמו שעשיו ניסה ולא הצליח. ולכן הבוקר אחים ואחיות, אם הבנו מי הוא המשיח שמחבר האיגרת מדבר עליו, אם הבנו את עליונותו של המשיח, אל לנו לעזוב את חסד המשיח ולנסות להשיג דברים כאלה ואחרים על ידי צדקתנו האישית וכוח הזרוע שלנו. אחים ואחיות, לסיום, אני תפילה שאלוהים ידבר אל כל אחד ואחד מאיתנו הבוקר, ואנחנו נכנע לתוכחת האלוהים, שלא נחכה שהאלוהים יעכב את הברכות בחיים שלנו, שלא ננסה את האלוהים יותר מדי. אני תפילה שאם אנחנו, אם אתם צופים בנו הבוקר, זה הזמן לחזור בתשובה, זה הזמן להסיר את הדברים שמעיקים עליי, מעיקים על חיי, לרוץ את המרוץ. זו הבוקר, או מתי שאתם צופים בנו, זה הזמן להסיר את החטא והתורח מהחיים שלנו. ואחים ואחיות, בואו נחיה את חיינו בגבורת הרוח, בחסד המשיח. אמן ואמן. ואם יש כאלה שאלוהים נגע בליבם ורוצים לקבל את המשיח הבוקר, פשוט תבואו לפניו ותגידו, אבינו שבשמיים, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, האל הטוב והרחמן, סלח לי. סלח לי שלמשך כל כך הרבה שנים לא ידעתי אותך, לא הכרתי אותך ולא התהלכתי על פי דברך. סלח לי את חטאי, לא בגלל שעשיתי דבר כזה או אחר או שמרתי דבר כזה או אחר, אלא רק בזכות קורבנו של משיח ישראל, ישוע המשיח. כפי שנאמר, כולנו כצון טעינו, איש לדרכו פנינו ואדוני הפגיע בו את אבון כולנו. אבא, סלח לי. בזכות קורבן המשיח, ישוע המשיח. אלוהים שבשמיים, אחרי שנסלח לי, מלא אותי ברוח הקודש, לדעת כיצד לעבוד אותך ולהתהלך על פי מצוותך ועל פי אורחותיך. שאלוהים יברך אתכם. אם יש כאלה שיש להם שאלות, אתם מוזמנים לשלוח אס-אמס למספר שמופיע על המסך. ואנחנו נעבור ונמשיך להלל בעוד 2-3 שירים. צוות ההלל, בבקשה. Oh.
אליו. עזור לנו לזכור שאתה הוא אותו אחד שנפגש ופגש את משה, ואתה תהיה בחיים שלנו, יהיה אשר יהיה. עודד אותנו אבא, חזק אותנו הבוקר, מלא אותנו בגבורת הרוח, אלוהים שבשמיים. תפעל בנו, אלוהים שבשמיים. שעם ישראל הביט אל הנחושתן במדבר, אנחנו מצווים להביט אל משיח ישראל, כדי שהוא יגן, הוא יגע, הוא ירפא והוא ישחרר. הללויה. Yeah.
יאלתרו. עוד אחד. תבחרי שיר. אחרי הברך? אחרי הברך לפניך. הללויה אבא, זה מה שבאנו לעשות כאן הבוקר. לכרוע ברך לפניך. אתם מוזמנים בבית לכרוע ברך. בתפילה. להביא את משאלות לבכם. כי אנחנו מאמינים באל חי, אל שומע תפילה, אל שעושה ניסים ונפלאות. אותו אחד שהיה עם משה, אותו אחד שהיה עם אברהם, יצחק ויעקב, הוא יהיה איתנו. לסיים ולברך אתכם בשנה החדשה. אבא שבשמיים, אנחנו מודים לך על מה ששמענו הבוקר. ברך את כל מי שצופה בנו, אלוהים שבשמיים. עודד אותנו, חזק אותנו. ואבא, אם שרינו מן הדרך, שרנו מן הדרך, תוכיח אותנו ותחזיר אותנו אל דרך הישר. ובשנה החדשה הזאת, אני רוצה לברך את כולנו, את כל מי שצופה בנו, בברכת הכהנים. יברככם אדוני וישמרכם, יאר אדוני פניו אליכם ויחונכם, יישא אדוני פניו אליכם וישם לכם שלום, ברכה, בריאות ופרנסה טובה בשנה החדשה הזאת. אמן, אמן ואמן. שבת שלום לכולם, ולהתראות בשבת הבאה.